من الإعلام الإسرائيلي عموس يدلن يؤكد أن الجيش الإسرائيلي فشل في تدمير أنفاق غزة. أكد رئيس معهد أبحاث الأمن القومي عموس يدلن أن الجيش الإسرائيلي لم يربح كثيرا، فقد فشل في كسر حركة حماس، وصرح بذلك خلال لقائه بالقناة العاشرة الإسرائيلية في برنامج يش شيشي. نشاهد مشاهدينا وإياكم معا وجهة نظر رئيس معهد أبحاث الأمن القومي عموس يدلن، ونعود مرة أخرى. כמוני או כמו אחרים שהחמאס הצבאי לא נפגע מספיק, והפגיעה בחמאס הצבאי היא לא רק בשביל פגיעה בחמאס הצבאי, היא בשביל שאנחנו נצא מהאירוע הזה עם הסדרה אחרת לגמרי שתמנע את ההתעצמות לאירוע הבא, ועם תהליך מדיני שישנה את השלטון בעזה. את זה אי אפשר להשיג בלי פגיעה קשה בחמאס הצבאי. אני חושב שא' עוד לא סיימנו עם המנהרות, עובדה, תראו מה קורה, עוד לא סיימנו עם המנהרות, וב' לא נוכל להגיע לא להסדרה ולא לשינוי ארוך הטווח שאנחנו רוצים ברצועת עזה בלי לפגוע מאוד מאוד קשה בחמאס. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו. יש מסביב הרבה מאוד צופים שמסתכלים. חיזבאללה צופה, הסורים צופים. אם צה"ל לא יכול, ואני חושב שהוא יכול, אני מכיר את האנשים, הם יכולים, אם צה"ל לא יכול להתמודד עם 15,000 טרוריסטים שכן התחפרו ומכינים לנו מטענים, והמלחמה לא תהיה פשוטה, אבל להגיד שצה"ל נכשל בגלל שפה או שם נפל חייל, וכל חייל כואב, אבל תראה מה קורה לנו. 5 חיילים בעורף אתמול, 5 חיילים בעורף לפני כמה ימים, אנחנו בעורף חוטפים כי אנחנו לא עושים את מה שצריך בראש ובחוד של החנית, ואת זה אנחנו צריכים לעשות. אני חושב